שלום, ברוכים הבאים. אנחנו רוצים להתחיל לדבר היום על אינאמס. אינאמס הם טייפ למעשה בסוויפט, או טיפוס של משתנה בסוויפט, ואנחנו רוצים להתחיל לדבר עליו, אז בואו נתחיל לדבר. קודם כל, לאינאמים בעברית קוראים להם טיפוסי מניעה. בואו נראה מה זה אומר. אינאם בעצם מייצג רשימה מוגדרת של אפשרויות. למשל, אם אתם רוצים לתת למשתמש שלכם לבחור אחת מבין שלוש אפשרויות, בוקר, צהריים או ערב, או למשל אתם רוצים לתת למשתמש לבחור יום בשבוע או שעה מתוך מגוון של שעות, אולי אתם רוצים לתת לו לבחור את עונת השנה או איזשהו פרי מרשימה של פירות. אנחנו בעצם מגדירים פה רשימה מוגדרת של אפשרויות, ולכן יומלץ לנו להשתמש בטיפוס מניעה או במילה אינאם, כן, זה אותו טייפ. אז יש לנו סוג משתנה בשביל הדבר הזה בסוויפט, ובואו נראה מה, איך אנחנו בעצם משתמשים בזה. בואו נקפוץ ונעשה איזושהי דוגמה כדי לראות איך מייצגים טיפוסי מניעה בסוויפט. בקובץ שלי אני יכול לייצר ממש פה טיפוס מניעה בצורה הזאת. הנה טיפוס המניעה הראשון שלנו. למשל, נקרא לאינאם שלנו day. עכשיו, עבור הדי אני יכול לבחור איזה ימים אני רוצה לאפשר ברשימת הבחירה, אז יש לנו מקרה ראשון של יום ראשון. אנחנו יכולים להמשיך ולציין את כל הימים באיזה סינטקס שתרצו, יש פה הרבה סינטקסים אפשריים ונחמדים. אני אראה כמה. אופציה מספר אחת, כפי שאתם רואים, מאוד מאוד פשוט, יש לי כאן אינאם מאוד מאוד נוח. עכשיו, תראו, זה טיפוס של משתנה, קוראים לו day. הטיפוס הזה רצוי שהוא יהיה בקובץ נפרד, אפשר להשאיר אותו פה בקובץ, זה לא בלתי חוקי, אבל הרבה פעמים אנחנו מגדירים טיפוסים בקובץ משל עצמם. בואו אני אדגים את זה. אני פשוט עומד פה בתיקייה ועושה קליק ימני כדי לייצר קובץ חדש, New File, בתוך התיקייה כמובן. עכשיו, אנחנו נבחר בקובץ מסוג Swift File, נקרא לקובץ Day, זה פשוט מאוד מסודר ויותר ככה אלגנטי, ופה אנחנו יכולים להגדיר בדיוק את אותו אינאם שלנו מקודם, אז אני אגזור אותו מכאן וישים אותו בקובץ הנפרד. עכשיו, לצורך הדוגמה דווקא, אתם יכולים להגיד, היה עדיף שהכל יהיה לנו באותו מסך ויהיה לנו נוח. אבל מבחינה מקצועית, ואני צריך להיות איתכם פה מקצועי, הרבה פעמים אנחנו נרצה לשים דברים בצורה מסודרת בקובץ נפרד. אז איך משתמשים באינאם? אז אני אשים אותו פה לידינו, אבל אני אשים אותו בהערה כדי שיהיה לנו בכל זאת מול העיניים. אחר כך נמחק אותו כי הוא כמובן מוגדר בקובץ נפרד, אז אנחנו לא צריכים את ההערה פה. איך נשתמש באינאם? איך נוכל לבחור יום? האמת שזה מאוד מאוד פשוט, אנחנו נגדיר לעצמנו איזשהו קבוע שיהיה היום שרצינו לבחור, וכל מה שאני צריך לעשות זה לבחור ב-day נקודה, ולראות את הימים שציינתי כאן, רואים? נגיד Sunday או אחד הימים, אני יכול לראות שבאמת זה לא בכדי וזה לא איזשהו אינאם שכבר היה קיים, אני יכול ללחוץ פה Command ולחיצה עם העכבר, ולהגיע לקוד המקור, שזה הקובץ שכתבתי זה אתה. בסדר? אז הנה מבט ראשון, הצצה ראשונה לאינאמים בסוויפט. כמובן, אנחנו צריכים להדפיס את זה כדי שהקומפיילר לא יכעס שלא השתמשנו במשתנה שהגדרנו. דרך אגב, יודפס מאוד יפה, יודפס כמו שאתם רוצים, אני אדגים את זה, אבל לא עיקר הדברים, אלא עיקר פה זה להגדיר משתנה מסוג רשימה של אפשרויות או מסוג טיפוס מניע. עכשיו, קראנו לזה טיפוס מניע. מעניין למה אנחנו קוראים לזה טיפוס מניע, כי אני לא מבין עדיין את השם הזה. אמרתי לכם רק שזה רשימה מוגדרת של אפשרויות. אז בואו נראה. אני מסתכל על האינאם הזה ואני רוצה בעצם לייחס לימים בשבוע איזשהו מספר, איזשהו ערך מספרי. לכן קוראים להם טיפוסי מניע. מניע לספור. בואו נראה איך עושים את זה. אני יכול להגיד שלאינאם הזה בעצם משוייך ערך מספרי מסוג אינטג'ר, ואנחנו נקרא לאינאם הזה אינאם שיש לו raw value, אוקיי? raw value זה איזשהו ערך מספרי, ערך, לאו דווקא מספרי, אבל איזשהו ערך מאחורי הקלעים עבור כל אחד מהפרמטרים, מהאפשרויות.
עכשיו, הערך המספרי של סנדיי, מסתבר, הוא 0. בואו נוכיח לכם את זה. כן, אז בואו נדפיס אותו. בואו נראה איך אנחנו מדפיסים. אני מקליד d.raw value, שאמרנו שזה הערך המצורף, בגלל שהוספנו פה ש-day יש לו ערך מצורף של מספר. רואים? אז מספר int, ולכן day משוייך לו integer. Sunday יקבל 0, Monday יקבל 1 וכו'. בואו נראה איך זה נראה. אני פשוט ידפיס את זה, ואני רואה פה למטה את התוצאה של 0. אחרי הרצה כמובן. מה קורה אם אני עכשיו אנסה להקליד Sunday, יום שלישי, Tuesday, סליחה, יום שלישי, אמור לקבל איזה ערך, אתם אומרים? זה אמור לצאת לי 2, בגלל שאנחנו מתחילים לספור פה מ-0, ואולי זה יכול להרגיש לכם קצת מוזר. הייתם רוצים ש... יום שלישי יקבל את המספר 3 למשל, בוא נראה. כן, אתם רואים הוא קיבל 2. אז איך אנחנו יכולים בכל זאת לשלוט טיפה בערך? נחזור בחזרה לאינם שלנו ונגיד, אנחנו רוצים שסנדי יהיה 1. באופן אוטומטי, סוויפט יודעת שמנדי זה 2, טיוסדי יהיה 3 הפעם. בואו נריץ ונבדוק את מה ידפס לי עבור טיוסדי. 3, 4 ו... 3, מצוין. אז עכשיו Sunday זה 1, Monday זה 2, Tuesday זה 3. זה לא חייב להיות ערך עוקב, אתם יכולים להגדיר את הערכים בעצמכם עבור כל אחד מהימים, איזשהו ערך שאתם רוצים, אבל אפשר לומר ש...